מאי, הגבר, הגיע הזמן שנראה אותך כבר. כן, באמת עבר הרבה זמן, אה? שרד הפועל יופי של שכונה, אה? כן, בחיים לא הייתי מרוצה ככה משכונה. וואלה, אתה יודע אם יש פה עוד בתים באזור? אני וטלי בחיפושים. לא יודע, אבל אתה יכול לעשות את מה שאני עשיתי ופשוט לשאול את נדלניסט. נדלניסט? נדלניסט, ספציאליסט הנדלן שלך. האפליקציה שתעזור לך למצוא בית חדש במגע אחד, בהתאם למקומך או להגדרתך.